שלום לידידים האהובים של עמותת המוזיקאים של המחר. אני רוצה להזמין אתכם להשתתף עמנו באירוע גאלה בחג החנוכה בשידור עולמי ביוטיוב בתאריך 13 בדצמבר 2020. השידור יכלול הופעות מצולמות להפליא של מוזיקאים צעירים ומוכשרים מצפון ישראל. בין הצופים בתוכנית, שני ידידים אהובים של העמותה מיום היווסדה, המנצח זובין מטה והכנר מקסים ונגרוב. התאריך יום ראשון, 13 בדצמבר, שעה 8 בערב, שעון ישראל. מופע גאלה של המוסיקאים של המחר.